7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. שמונה עלינו כמו ילדים, שמונה ואל תעזור. תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו כוח עוד ועוד. ואל תעזור. הורים יקרים, שלחתם אלינו שתילים רכים, בתקווה שנעטוף אותם בהרבה אהבה. במהלך השנה יחדיו השקענו וטיפחנו. בסיומה של שנה ארצה לאחל מכל הלב שהשתילים האלה יגדלו ויפרחו לאילנות מבורכים ומפוארים בהמון אהבה. אסתי. בוקר טוב לאוריאן, היי ובוקר טוב לרניה, חבר שלי, תודה רבה, נעים מאוד. אני מברכת את הילדים, שיהיה להם בהצלחה לגבי שנה הבאה, ויש לכם הורים, יש לכם ילדים מקסימים, תשמרו עליהם, ושיהיה לכם כל טוב. איזה חג לי, חג יחיד ומיוחד לי, גם השמש מאירה לי היום פי 10. איזה חג לי, איזה חג, אור נרות, ברכת אורח, חג שמח, חג שמח, השמחה פה עד הגג. איזה חג, איזה חג לי, איזה חג. האור היין, הדמעה בקצה העין, החולצה לבנה, חג היום בכל פינה. איזה חג לי, איזה חג, יום של חג כמו יום הולדת, שיר בלב ואור בחדר, מי שבא ברוך הבא. הורים יקרים, אני רוצה לאחל לכם המון בהצלחה. רציתי לומר לכם תודה רבה על הילדים הנפלאים שהבאתם לנו השנה. אני אוהבת אותם ואני מתגעגעת עליהם המון. בוקר טוב בכתפיים, קופצות אחת ושתיים, מילה, עצור, בואו נתופף על הבטן, על הגב, על הירכיים, וגם כפות רגליים, ננער את כל הגוף, אני רואה יצא, אני מתקדם. אני מאחלת לכם בהצלחה על הגן החדש, ואוהבת אתכם מכל הלב, ושומרת אתכם בלב אצלי. כל החיות מיוחד
מיוחדות, כל החיות מיוחדות, כל החיות מיוחדות, כל החיות מיוחדות. החיה שהכי מצחיקה אותי היא דוב נמלים. תחליט, אתה דוב או שאתה נמלים? מה, אמא נמלה ואבא דוב? זה נשמע לכם רעיון טוב? כל החיות מיוחדות, כל החיות מיוחדות, כל החיות מיוחדות, כל החיות מיוחדות. החיה שהכי מצחיקה אותי היא דוב. אצלנו בגן כל ילד הוא ילד פלא. בן יום אחד זה אך נולד, עיניים אור פקח מיד, ביום שני קם והלך, ובשלישי שיניו צימח, עוד יום יומיים ממילל, הנה התחיל כבר ממלל, קורא אמא, אומר אבא, בבקשה תודה רבה. ילד פלא הו, ילד פלא הו, ילד פלא פלא, פרפה פרפה, ילד פלא הו, ילד פלא הו, ילד פלא פלא, פרפה פרפה. ביום שישי מה נתחדש, לבד פושט לבד לובש, לבד לובש לבד פושט, וכבר יודע א' ב', מי שידע כבר א' ב', לקח מחברת יו ועט, אל השולחן אז התיישב, והתחיל כותב כותב. ילד פלא הו, ילד פלא הו, ילד פלא פלא, פרפה פרפה, ילד פלא הו, ילד פלא הו, ילד פלא פלא, פרפה פרפה. הורים יקרים וילדים מקסימים, מגוזלים הפכתם לבוגרים, שתהיה לכם שנה טובה בדרך צלחה.